ישע, אני חבר הנהלה באיגוד האינטרנט. המטרה שלי ברבע שעה הקרובה להציג בפניכם תוכנית שהזנקנו אותה עכשיו. היא המשך של תוכנית שהרצנו בארבע שנים האחרונות, והשנה המיקוד שלנו הוא טיפה שונה, ואני ארצה טיפה לתת לכם את הדגשים. אני אוסיף ואומר שמה שאני נותן לכם כרגע זה ממש ממש פריוויו, ואנחנו כאן כל היום בביטן, שלושה אנשים כדי לענות על שאלותיכם בכל נושא שקשור בתוכנית הזאת. למי שלא מכיר, איגוד האינטרנט הוא שלוחה של האיגוד הבינלאומי של האינטרנט סוסייטי. האינטרנט סוסייטי הוא אולי פרויקט הגדול ביותר של הקהילה. האינטרנט סוסייטי הוא בנוי מ-individual members, והוא אחראי למעשה באופן הכי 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 עמוק ל-IETF, שזה בעצם הגוף שאחראי על כל תהליכי התקינה ברמה הטכנית. העמותה קיבלה את הזיכיון לפני הרבה שנים על הנושא של ה-domain names, וקיבלה את ההובלה על כל מיני מערכות טכנולוגיות שמאפשרות לאינטרנט לעבוד בארץ, בין השאר ה-IIX. לא יודע כמה אתם מכירים את זה, אבל זה מנגנון שחוסך כסף לספקים בזמן שהם לא צריכים להעביר את תנועת האינטרנט דרך חו"ל, אלא מסוגלים לעשות את זה בארץ. הפרויקטים האלה מכניסים כסף לארגון, והארגון באופן קונסיסטנטי מחזיר את הכסף הזה לקהילה בכל מיני צורות ובכל מיני פרויקטים. האיגוד פועל בכמה כיווני פעולה: כיוון טכנולוגי, כיוון מחקרי, כיוון חינוכי, חברתי, וקשר עם הקהילה העסקית. אנחנו נדבר היום על הוועדה שאני עומד בראשה, שזוהי הוועדה הטכנולוגית. הוועדה הטכנולוגית מטפלת בסדרה של פרויקטים. אני רשמתי כאן רק שלושה מהם. אחד זה משרד ה-WPC, שאחראי לכל התקנים של ה-HTML. התפקיד שלנו בארץ הוא שיווקי בלבד, אנחנו עוזרים מעט מאוד בפיתוח התקנים, בעיקר בתחום של העברית, אבל אנחנו דוחפים ונדחוף יותר ויותר את הנושא של התקנים. תוכנית האופן, שעליה נדבר עוד דקה, הוא פרויקט נוסף שאנחנו התחלנו אותו עכשיו, שהוא מאגר נתוני האינטרנט בישראל. זוהי תוכנית ליצור, אם תרצו, מאגר פתוח של נתוני השימוש ואפיוני השימוש של האינטרנט בישראל. על זה בחודשים הקרובים יותר. קוד פתוח: אנחנו פועלים בשלושה צירים: הגברת המודעות לאימפקט של הקוד הפתוח ומערכות פתוחות, בנייה של תשתיות שמאפשרות לקוד פתוח להיות יותר נגיש לקהל הרחב, באופן ספציפי, למשל מה שגם קוראים שרת המראה, שאנחנו רוצים לקדם אותו ולהריץ אותו, והאלמנט השלישי הוא אלמנט תמיכה בפרויקטים. אנחנו הוצאנו קול קורא, ואני רוצה להיות מאוד מאוד חד באינפורמציה שלי, כי אני חושב שיש פה בקהל הזה אנשים שיכולים בהחלט להגיש בקשה ולקבל את הכסף ולעשות פרויקטים נפלאים, וגם קצת לאכול תוך כדי. הקצנו זה סדר גודל של 200 אלף שקל, שזה סדר גודל של בין 3 ל-5 פרויקטים מבחינתנו. יש לנו 7 שבועות להגיש את הדבר הזה. כל האינפורמציה והתהליך מאוד פשוטים, מאוד ברורים, ונמצאים באתר שלנו שנקרא www.izoc.org.il/open. זה דוגמה לאתר. מה אפשר להגיש? שאלו אותי כבר כמה אנשים מה אפשר להגיש. אני רוצה להיות הכי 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 פתוח בעניין הזה. החל מפרויקטים של לוקליזציה של מערכות חדשות, דרך תיקון ושיפור של מערכות קיימות. יש לכם איזשהו פרויקט שאתם עושים אותו כבר שנה, אתם רוצים לעשות את הקפיצת מדרגה שלו, לעשות אותו יותר מסודר, לקחת עוד מתכנת בשביל לעזור לכם לתקן את הבאגים, מעולה. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. הטמעה או הגברה של שימוש: יש לכם דבר טוב שעובד, אתם רוצים ליצור תהליך שיותר אנשים ישתמשו בו, מעולה. פיתוח של דבר חדש לחלוטין, מעולה. יצירת שוק, תהליכי שיווק של דברים או דוקומנטציה, כל הדברים האלה הם אופציות, וכל רעיון אחר שיהיה לכם. לא בהכרח צריך לפתח קוד נטו. אנחנו נורא אוהב פיתוח קוד, אבל לא בהכרח. הרבה פעמים הבעיה המרכזית זה לא פיתוח קוד, אלא כל המסביב. מה שדוחף אותנו בעניין הזה זה כמה מגמות מסיביות בתחום של המערכות הפתוחות. קודם כל, הקוד הפתוח יוצא מעולם הגיקים.
היום חברות מסחריות משתמשות הרבה מאוד בקוד פתוח, סרברים רבים מוחלפים על בסיס יומיומי במערכות לינוקס, ואתם כולכם מכירים את זה, ואני מניח שלכם גם מתפרנסים עם זה. הממשלה דוחפת את הדברים האלו בצורה מאוד מאוד חזקה, הממשלה שלנו וגם ממשלות אחרות. המיתון דוחף אנשים לבחון את האלטרנטיבות שלהם. מייקרוסופט גם עוזרת להם בהוצאה של מערכות בלתי אפשריות לשימוש, שמחייבות את האנשים לשאול את עצמם מה הדבר הבא, בצד שיווקי לא ברור מתדם, אבל עושה את זה באופן קונסיסטנטי. כל פעם שמנהל מערכות מידע צריך לקבל החלטה חדשה על ויסטה או על ווינדוס 7, הוא גם מקבל החלטה על לינוקס באותו עניין, וזה פותח המון המון, המון, המון אופציות. התפיסה הזאת יוצרת מצב שהתחום הזה הוא כבר תחום כמעט מסחרי. רוב הפרויקטים הגדולים בעולם של אופן סורס הם הפסיקו להיות פרויקטים של שלושה אנשים שיושבים במרתף. יושבים פה חברים ממוזילה, זה אנשים שיושבים במשכורת מלאה, עובדים שעות על גבי שעות, הכנסות גדולות מאוד כדי ליצור בעצם ולקדם את הקוד הפתוח. אני אומר את הדוגמה הזאת מכיוון שהרבה אנשים משייכים קוד פתוח וחינם, וכמובן שאין בזה שום קשר בין הדברים. לא ברור מה זה פתוח. פתוח מאיזה בחינה? חינם, לא חינם, אפשר לשנות, אפשר לשנות וכו'. כמובן הדוגמה המקסימה ביותר זה Red Hat, שהיא חברה שמכניסה כמויות פנומנליות של כסף, שווה בבורסה כמה מיליארדים טובים, מייצרת מערכת הפעלה שכולכם מכירים אותה, ובאותה נשימה יש חברה קטנה שנקראת CentOS, שכל מה שהיא עושה היא לוקחת את הקוד שRed Hat עושה, מחליפה בפרסינג, איפה כל כתוב Red Hat, כותבים שם CentOS וגמרנו, ומוציאה את הדבר הזה ב-CentOS. מי שלא מכיר את הסיפור שיקרא את זה. שורה התחתונה של אנשים, זה לא כל כך מעניין איך הדברים האלה עובדים. אני קיבלתי לפני כמה ימים דיסק USB, 32 ג'יגאבייט, אתה מכניס אותו במחשב, עולה לך לינוקס, אתה עושה מה שאתה רוצה. אני באופן אישי הכנסתי את זה אצלי בבית במחשב לילד, הוא לא יודע שיש לו לינוקס בכלל. הוא חושב שיש לו מערכות כמו החברים שלו, כל המערכות שלו עובדות. במקום מסנג'ר יש לו מיבו, והוא עוד יותר שמח כי הוא יכול להתחבר גם לדברים האחרים. כל הרעיונות שלנו והרעיונות שלכם נמצאים היום בבלוג לא פורמלי או חצי פורמלי, שקראנו לו איזוק אופן, או יש לכם פה את הקיצור הקטן. אנחנו קוראים לכם להיכנס לבלוג הזה ולהוסיף לו רעיונות ועוד תגובות. כמה דברים שעלו בו במהירות, וכולם הגיוניים, make sense, נעבור עליהם במהירות. אייפון, אני לא כל כך ברור לי מה המצב עם העברית באייפון, והאם העברית היא חינמית, לא חינמית, עולה SDK וכו'. אם אפשר היה לעשות איזה מהלך בעניין הזה, האייפון הזה הולך להיות מכה, זה ייכנס פה בישראל. לא שמעתי כלום. סבבה, האם זה טוב, זה לא טוב, אולי לא צריך את זה, אולי צריך רק לעשות קורסים לאנשים שישתמשו בזה, אני לא יודע. חרום הוא כאמור פרויקט קוד פתוח, האם יש לזה עברית, אין לזה עברית, לא ברור. אנדרואיד, אנחנו נשמח בהחלט לראות איזושהי תמיכה בעניין הזה, אבל תמיכה מסיבית, פשוט קצת להוריד את האייפון. אפשר גם אותו. עוד דבר אחד שהיינו מאוד שמחים לעשות, וזה פרויקט מסוג טיפה שונה, הוא פרויקט שיאפשר לבעלי אתרים בישראל לבדוק האם האתרים שלהם עובדים בכל מיני דפדפנים. יש היום בעיה קשה שאין ברירה, כל אחד צריך להחזיק איזה 2-3 דפדפנים אצלו במחשב, מכיוון שיש אתרים שלא עובדים עם זה ויש אתרים שלא עובדים עם זה וכו'. אחד מהדברים שהיינו מאוד שמחים זה לתת שירות חינמי או לא חינמי לבעלי אתרים, כדי שיוכלו באמת לבדוק. יש כמה דברים כאלה בעולם מאוד מאוד מעניינים, כמובן צריכים את ההתאמה לישראל, כמה שיותר מהר יותר טוב. גם החברים ממייקרוסופט יש להם סדרה שלמה של פרויקטים פתוחים, ואנחנו מאוד מאוד רוצים לראות אם חלק מהם הם רלוונטיים ואפשר להשתמש בהם.
המטרה שלי בהצגה הקודמת הייתה להגיד, רבותיי, הכל פתוח, הרעיונות באים ממכם, מגורמים כמוכם, בואו תגישו. טיפים להגשה מוצלחת, ואולי זה הדבר החשוב ביותר. קודם כל, בזמן. יש תאריכים, תעמדו בהם. פרויקטים שלא יגשו בזמן, אי אפשר יהיה לעשות אותם כלום. שיתוף פעולה, צוות טוב, שניים, שלושה אנשים, זה תמיד טוב. אחד רצוי בצד הניהולי או בצד העסקי. הרבה פעמים הדברים האלה נופלים על ארגון. פשוט על ארגון. הקוד נפלא, אבל בסופו של דבר זה לא מגיע למימוש. תתמקדו בהרחבת השימוש והנגישות באינטרנט. האיגוד האינטרנט תומך בדברים שהם אינטרנט-אוריינטד, ולכן תרגום של אופיס לעברית, או אופן אופיס, זה למשל דבר שאנחנו פחות נקדם אותו. אבל דברים שקשורים באינטרנט, או שיש להם איזשהו קשר, זה מאוד חשוב לנו. יעדים, לוחות זמנים ומדדי הצלחה ברורים. הפרויקטים יודעים להיות קצרים, 3 חודשים, 6 חודשים, לא יותר, ואנחנו רוצים לראות שיש לכם מיילסטונס ברורים שאפשר לבדוק אותם ועל פיהם לרשום צ'ק. אנחנו מאוד מתעניינים בישימות של הדברים. אל תציעו דברים שהם פנומנליים ובשמיים, כולם יודעים שלכתוב קוד זה מסובך. תציעו דברים קטנים ופשוטים. צריך להתאים בין היעדים, התהליך והמשאבים. אל תנסו לעשות פרויקטים גדולים מדי באותם 50 אלף שקל. תציעו דברים גושים. תמיד אפשר יהיה לבקש מימון המשך, תציעו דברים ברורים שאפשר לעשות את זה. ובואו נראה איך אפשר לדאוג להמשכיות של הפרויקטים, שלא יהיה זבנג וגמרנו. אני תמיד אומר, זה משהו בסגנון, זה כמו איזושהי מדורה, אנחנו רוצים לשפוך את השמן הראשוני, שהאש תצמח, אבל זה ימשיך והמדורה הזאת תהיה אש תמיד. אני מזמין את כולם לבוא להגיד לנו שלום בביטן ולשאול כל שאלה. נמצאים פה, עכשיו ראיתי 4 אנשים, כולל רימון, היושב ראש של האיגוד. נשמח לענות על שאלותיכם, לשמוע ממכם מה... תודה רבה.